הבדל. זה לפני הניקוי וזה אחרי הניקוי. זה הקטע נקי. מפה בכלל, בוא מפה תראה איזה יופי. לבן שחור. רק אלה השחורים האלה. כן, אני אעבור. איזה מלט, רואים. יש לך פטנט למלט הזה? כן, נראה, פטיש וזה. נעשה לו איזה קומץ. או עם הדיסק, עליהם גדול. אלה, כל ה... כן, כן, נעבור עליהם אחד אחד. כן? כן, נמצא איזה שיטה. בסדר. קודם כל נעבור על הכל, נקרצה, ואז זה נקודתי. מצוין. אפשר גם עם הדיסק. אני, יש לי את הדיסק שלו. אני יכול עם הדיסק אולי לעבור, ואז הוא יאכל אותו. או עם הפטיש, עליהם גדול. נגיע לגשר, נחצה אותו. פרה, פרה. וואו.